כל הזמן שמענו ציונות. והנה קם דור שאינו שומע את הדברים הבסיסיים, השורשיים, הקרויים ציונות. צריך להתחיל מבראשית. מי אנו? מאין באנו? לאן פנינו? מה עתידנו? בציונות כלולה לא רק השאיפה לארץ מובטחת כחוק בשביל עמנו, אלא גם השאיפה לשלמות מוסרית ורוחנית. אחד מתנאי הקיום של המדינה היהודית הוא שיהיה בה רוב יהודי יציב. מטרה זו מחייבת את קביעת גבולות המדינה כך שלא תשלוט באוכלוסייה פלסטינית גדולה. אני לא רוצה לנהל חיים של עם אחר. אני רוצה כאן מדינה יהודית. הבעיה היא שפוליטיקאים גוררים אותנו למדינה עם רוב פלסטיני בגלל יוזמת הסיפוח. אנחנו קרובים לנקודת האל חזור שהיא מדינה דו-לאומי. האם זו שאיפתנו? האם זו המדינה שנוריש לנכדנו? ערבוב של שתי האוכלוסיות יביא להיעלמות של החלום הציוני. אם נהיה כאן מיעוט, אי אפשר יהיה לקיים את החלום הזה. מדינת ישראל חייבת לחזור לדרך של רבין ובגין. רק אנחנו נציל את עצמנו מעצמנו. הדבר שעכשיו אפשרי ומציאותי הוא ההיפרדות. מדינות שחיות זו לצד זו, שגרה שתתחיל ליצור את האינטרסים המשותפים. רק היפרדות מהפלסטינים היא הפתרון. בשטח שהיה בידינו, לפני מלחמת ששת הימים, יש מקום לכל עם ישראל.